איך מרכיבים דקל קוקוס? שאלתם, אז בואו ניתן כמה טיפים מקצועיים. את העצים חשוב לקנות ממחסן מוכר. אני קונה בעץ המחלף, אבל יש עוד הרבה, לא להתפתל להום סנטר וכל מיני כאלה. דבר שני, לפני שמחברים את הדקל חשוב שהוא יהיה נקי ורטוב, ככה החיבור הרבה יותר טוב. בהתחלה זה זז, צריך להיות זהיר, תוך יום-יומיים זה... יום-יומיים זה מסתדר. חשוב לדעת שדקל שבונים אותו במקום הרבה יותר עמיד מפני מחלות. חבל לחכות 15 שנה עד שהדקל יהיה גדול.